שאלה 7, שאלה של אי שוויון עם ערך מוחלט שיש פה. עכשיו אני רואה שגם כל התשובות מופיעות כמעט כולם עם ערך מוחלט. בוא קודם כל, כשאני מפותר כזה דבר, בואו קודם כל לסדר את אי השוויון. אז אני אסדר אותו ואיך נכתוב קודם כל b פחות 7 קטן מ-a, סליחה, מ-a פלוס 7. עכשיו בוא נעביר את כל הנעלמים עם ערך המוחלט לצד שמאל, ואת כל המספרים לצד ימין, כך שיהיה חיובי, חיובי. b פחות a קטן מ-7 ועוד 7 קטן מ-14. כבר פה בעצם הגעתי לתשובה. איפה היא? תשובה מספר 2. b פחות a קטן מ-14. וזה מתחייב. למה זה מתחייב? כי לא הצבתי והשתמשתי בהצבה והייתי צריך לפסול 3 תשובות. b פחות a קטן מ-14. הראיתי מבחינת אלגברית, איך שאני מעביר אגפים, שזה חוקים. ולפי החוקים, זה התשובה שיצאה לי. ולכן, זו תשובה שחייבת להיות נכונה. ולכן תשובה 2 בהחלט תהיה נכונה פה, ולא צריך לפסול את שאר התשובות. להציב פה זה דרך הרבה יותר קשה בעיניי, שדורשת יכולה לדרוש יותר משתי הצוות עד שאני אפסול את כל התשובות. ולכן זו הדרך הכי נוחה פה. אם לא הייתי מגיע דרך הסידור של אי שוויון ככה, לא הייתה לי ברירה אלא לעבור להצבה. אבל בגלל שיש לי אפשרות לסדר את אי השוויון ויוצא תשובה שנמצאת במאגר התשובות, אז אין צורך להציב. בהצלחה!